הם באו להתמחות איתי, עשרות מועמדות ומועמדים שאוהבים להצליח, נפגשים לשבוע ראיונות אחד מפתיע. כל ראיון כולל שיחה קצרה, סיור במשרדים, וכמובן, הרבה פינוקים. אבל החלק המרגש מגיע בתום שבוע ראיונות, שבו רק הטובים ביותר מתבשרים שהתקבלו להיות מטבחים בהרצוג. כמה מהפנטת עולה על משרדי פירמת עורכי הדין הרצוג שבתל אביב. ראשון להגיע הבוקר הוא שני ברזילאי, המכונה גם שני הבן, מנהל משאבי אנוש בהרצוג. היום זה יום חג, יום רעיונות למתמחים ולמתמחות החדשים בהרצוג. למה אצלי בבית לא חוגגו את חג המתמחים? אז לכאן בעצם כולם מגיעים, ואנחנו מציעים להם ככה משקאות קלים, מתוקים, מקרונים מפנקים. מסאז' באבנים חמות, שיאצו. למי שרעב יש גם סושי, יש צמחוני, ללא גלוטן, ללא סוכר. ומי שממש אלרגי לאגוזים, גם זה, באמת. יש שם עוד מגע של סושי. אנחנו מוכנים להזמין. מה הספיישל שלכם להיום? טוב, אני חייב לעוף. יש לי פגישה חשובה עם המנהלת שלי, עם שני הבת. גם לה קוראים שני. ביי. לא סתם אומרים על הרצוג שמקום שדוגל בגיוון אנושי. ובזמן ששני נפגש עם שני, נעבור לשותפה שאין שני לה. או שנייה לה. אין לה שנייה, בקיצור. טוב, רק בואי נעשה את זה מהר, אני פשוט נורא ממהרת להתכונן לרעיונות. הכירו את צליל, שותפה במחלקת דיני תחרות, formerly known as הגבלים עסקיים. או בקיצור, שותפה בהרצוג שאף בית דפוס לא מוכן להדפיס לכרטיס ביקור. אני מאוד מתרגשת לפגוש היום את הדור הבא של המתמחות והמתמחים. אז תראי, כשמועמדת מגיעה אליי... באמת הרגיש שהיה צריך שם ויש. אז תראי, כשמועמדת מגיעה אליי, מאוד חשוב לי מי בערכים שלה, מה חשוב לה. אהבתי. נראה שכולם כאן עסוקים במה שחשוב באמת. ואתה, מה חשוב לך? רק מהצד הזה, רק מימין. אפשר לסגור את זה כאילו רק מימין? אני אלונה בקסיס, שותף בנדלן. מאוד מתרגש לקראת שבוע הרעיונות. גם אני התחלתי פה לפני 9 שנים. כמה זה לשעות חיוב? מתמחים שהתקבלו להרצוג, חשוב לנו שהם ירגישו מאוד בנוח פה. אז חוץ מחדרי ישיבות מגניבים, יש לנו גם קפיטריה, מרפסת משוגעת, ושולחן פינג פונג, ממש כמו בהייטקס. מי בא לשחק? אליפות העולם בפינג פונג נאלצת להיפסק, כי עכשיו הגיע תורם של המועמדות והמועמדים להתראיין. או בעצם לראיין. מי בעצם מלווה אותי בתהליך המנטורינג? הנשיא יצחק הרצוג כמובן. אני יודעת שסיכויי ההישארות פה גבוהים. כנס השותפים הבא גם בדובאי? איזו שאלה. הבנתי שיש לכם ראשון פחמימה. אפשר להחליף את זה לראשון חלבון בוני שריר? עם הסושי בא התיאבון? הבנתי שעברתם למשרדים חדשים לא מזמן. מה הסיכוי לקבל משרד עם נוף לאור יהודה? אור יהודה? גם השנה טסים כל המשרד לאירוע דיסני? שנה חדשה יעד חדש? אמרו לי שאתם מובילים בתנאי השכר בכל המגזרים. תוכלו לנו אצל יועץ השקעות? אז סיימנו עם הפינג פונג? עוד יום ראיונות מוצלח מאחורינו. מה אפשר להגיד? מאוד הרשמתם אותי. בכוונתי לתת לכם הצעה לצאת למרפסת. שקיעה נוגה יורדת על מרפסת בניין הרצוג. המתמחים העייפים אך המרוצים יוצאים להתרשם בזמן שאני אמור לקריין לכם את הסגיר של הסרט שבו צפיתם. בואו להתמחות בהרצוג. יחכו לכם ארוחות רומנטיות על הגג כל ערב ושולחן פינג פונג. זאת אומרת, רק ביום שמצלמים סרטים. בשאר הזמן עובדים פה, כן? מה נראה לכם שזה פה? איך אתם בדיוק חושבים שהפכנו לפירמת עורכי הדין הטובה והמובילה במזרח התיכון? במשחקי פינג פונג? באתם לעבוד או לשחק? אז שבוע הראיונות החל. בואו להתמחות איתנו. בואו להרצוג.